רבותיי, אחד הדברים שיש בחיים שלנו זה חשבונות. אנחנו הרבה מחושבים, חושבים, אם אני אעשה ככה, זה יהיה ככה, אם אני אעשה ככה, זה יהיה ככה, ואיך אני אעשה ככה, הרי יקרה ככה. ושוכחים רבותיי שיש רק אחד שמנהל את העולם הזה. לא אתה ולא אני. לא ההוא ולא ההוא. לא שר החוץ ולא שר הפנים ולא שר על הפנים. לא ראש הממשלה ולא ראש המכשלה. לא טראמפ ולא לוקחים טראמפ. כלום, אח שלי. יש רק בעל הבית אחד שהוא מושך בחוטים והוא מנהל את העולם הזה. על מי מנוחות ינעלני. יש כאן בעל הבית. יש יד שמושכת בחוטים ומכוונת, אין עוד מלבדו. כל מה שנעשה בעולם זה הוא ידבר. ואנחנו מה? אז אנשים עושים חשבונות. ועל זה נאמר בפסוק. האלוהים עשה את האדם ישר, והם ביקשו חשבונות רבים. עושים חשבונות וחשבונות וחשבונות. הלו. הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד. השם ציווה אותך? תעשה. בציווך אלוהים ויכולת לעמוד. אם השם ציווה, אתה יכול לעמוד בזה. גם כל העם הזה על מקומו יבוא בשלום. כל אחד צריך לדעת. אני אמור להיות חייל, חייל של הקדוש ברוך הוא, בלי שאלות. הוא אומר להסתער, אני מסתער. הוא אומר דום דום. הוא אומר שב שב, לך לך. כל מה שהוא אומר אני עושה, כי אני חייל של המלך, כי אני נציגו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אני לא ברשות עצמי, אני ברשותו של מי שמע בי העולם. פרעו אמר לי יאורי ואני עשיתי ני. החמור הזה אומר, אני היאור שלי ואני עשיתי את עצמי. הוא ברא את עצמו. הוא היה מספר לכולם שהוא אפילו אלוהים, והוא לא הולך לשירותים להתפנות. הנה תראו, אני לא הולך לשירותים. אבל משה רבנו תפס אותו על חם. איפה משה רבנו תפס אותו? ויבוא משה אל פרעו, והנה יוצא המימה. מה זה יוצא המימה? הלך לשירותים, נכנס ליאור שאף אחד לא יראה אותו. לא יכול יותר, הוא יתאפל כל היום במזור בזה. משה רבינו אומר לו, אשר יצר, אה? אבו, מה אתה משחק אותה, אה? שקרן. אתה תראה, כל האגם מלא ממך, תראה מה עשית פה. זה פרעו. משה רבינו כאילו לא מי הוא. אתה יכול לעבוד על כולם, עליי אתה יכול לעבוד, מה אתה, אלוהי, עשיתיני, עשיתיני, אתה יכול לעשות את עצמך, יא עגל, תראה איך אתה נראה, כזה קטן, עמה על עמה, כולך עמה. אדם צריך לדעת, אנחנו לא הוא עשנו ולא אנחנו עמו וצאן מרעיתו. ריבונו של עולם, אני שלך וחלומותיי שלך, חלום חלמתי ואני יודע מה, ואפילו החלומות שלי הם שלך. כלום לא שלי, חלומות גם לא שלך. אני שלך וחלומותיי שלך. תן לו משלו שאתה משלך שלו. אין משהו ששייך לנו. ואם השם אומר לעשות, ודאי שהוא בחן את כל הדברים, את כל הדרכים, את כל הכיוונים, וחשהו זה. בני, תעשה מה אני אומר לך. אני השם אלוהיך מלמדך להועיל. אני מכוון אותך על דרך טובה. אני אמרתי לך פעם משהו, פעם השם אמר משהו למישהו, איזה דבר שאי אפשר לעמוד בו, איזה דבר שהוא מופקע מהמציאות. אם השם אומר רבותיי, עושים.